נציב יום, מלפיה בת בוסנה, תזכה למאור עיניים ורפואה שלמה בכל האיברים וגידים מהרה, אמן ואמן. המכתב מאליהו שואל שאלה, כיצד אפשר להסביר את מה שאנו רואים לעתים בעניין כיבוד אבהם? בנים שנתקו מעל צווארם עול מלכות שמיים וגם לא מקיימים מצוות בין אדם לחברו וגם מושחתים בגזל וחמאס, בכל זאת מכבדים את ההורים בהידור ומוכנים להקריב הרבה על מנת להנעים להורים את חייהם. כיצד ייתכן הדבר? הרי כיבוד אב ואם המקור זה הכרת הטוב שהאדם רוחש להוריו. הכרת הטוב היא מחייבת האדם להחזיר טובות לזה שגמל לו פעם חסד. אכן אדם שהוא מהנוטלים שמושך את הכל אליו כי הוא חושב שהכל נברא בשבילו ושייך לו, בהכרח שיהיה חסר בהכרת הטוב. למה יכיר טובה אם בסך הכל נותנים לו את מה שמגיע לו לפי דעתו? אם כן, איך הוא ישאף להחזיר טובה לזולת? להתחסד עם הזולת? ולו גם להוריו? למה שיחזיר להם טובה אם הוא חושב מגיע לי, אני הבן, מה זה? הם הביאו אותי לעולם, שידאגו לי. ובא במדרש, אמר רבן שמעון בן גמליאל, כל ימי הייתי משמש את אבא ולא שימשתי אותו אחד ממאה ששימש עשיו הרשע את אביו. אבל מצד שני, עשיו היה מושחת מאוד במידות. אמרו חכמים זכרונם ברכה שאותן החמש שנים שהקדוש ברוך הוא מנע מחיי אברהם זה מפני שעבר עשיו חמש עבירות, ביניהן בעל נערה מאורסה והרג את הנפש, רוצח ואנס. איך תיתכן סתירה כזו בכוחות הנפש? מצד אחד רוצח, נואף, מצד שני מתחסד ומכיר טובה. איך זה יכול להיות? איך זה הולך ביחד? אז נתעמק למצוא הסבר לזה. אנחנו מוצאים בדברי חכמים זיכרונם ברכה קדושים, חמישה דברים ציווה כנען את בניו, אהבו זה את זה, ואהבו את הגזל, ואהבו את הזימה, ושנאו את אדוניכם, ואל תדברו אמת. איך אפשר להבין צוואה כזאת? איך זה מתאים? אהבו זה את זה עם גזל וזימה. איך אפשר לאהוב זה את זה? הם עושים דברים כאלה. איזה מין צבא היא נוגדת? אלא חברת שודדים ורוצחים מוכרחת לסגל לעצמה משטר חזק של נאמנות בין איש לרעהו. נכונות להקרבה עבור כל אחד מאנשי החבורה. האם זה נובע מאהבה הדדית שהמקור זה חסד? לא. כל ההתחסדות נובעת מתוך אהבת עצמם, מתוך הרצון של כל אחד למלא את אהבותיו במידה קדושה. וכדי להפיק רצון זה שישיגו את אהבותם, הם צריכים להיות בכוחות מאוחדים. מוכרחים הם להתאגד לחבורה אחת, לקבוע משטר זה. זאת אומרת, הם שומרים אחד על השני כדי שכל אחד יפיק את רצונו. כמו העבריינים, שאף אחד לא מלשין על השני. יוצא ששאיפתם לגמול חסד זה עם זה, זה נובע מתוך הרצון לגזול ולרצוח. לא בגלל שזה מתחסדים בהכרת הטוב ואהבת איש את רעהו, זה אינטרס. באינטרס
הוא גורם להם להתאחד. אותו דבר דיפ סטייט וכל השאר. זה התחיל בדור הפלגה. הם אמרו, הבה נבנה לנו עיר ומגדל בראשו בשמיים. מה זה האחדות הזאת? הם רצו להיות מאוחדים, לא מפני שהם אוהבים זה את זה, אהבה אמיתית, פנימית. המטרה להשיג מילוי תאוות והרצונות, זה הביא אותם לאחדות. המטרה הייתה להתחבר כולם נגד השם. לעבוד את לוציפר, את השטן. לסלק מעליהם לגמרי עול מלכות שמיים. לחיות חיים גשמיים נוחים לפי דמיונם, בלי שום זיקה רוחנית. כמו שהיום הדיפ סטייט רוצה להשליט את דת השטן, להרוס את כל הדתות, ולכן יש סגרים כל הזמן בחגים, וזאת המטרה. וביבי ג'אן דואג לזה. הוא יד אריכתה שלהם. נמצאנו למדים שאהבת הבריות והכרת הטוב הדדית של כנען ודור הפלגה הם נבעו ממקור אחד. מגמה משותפת מדריכה אותם. יד רוחצת יד. שמור לי ואשמור לך. אינטרסים רק. מתוך מגמה אנוכית של תועלת עצמית. כך נבע הכבוד של עשיו. לא בגלל שהוא באמת אוהב את אבא או אמא, והוא מכבד אותם באמת, מה שאף אחד לא מכבד. לא, זה לא נבע בכלל מזה. האבא נותן לבן סיפוקו עד שהוא עומד ברשות עצמו. ולכן הבן נותן לו בזקנותו את מה שנצרך לו. לא מתוך הכרת הטוב, אלא מתוך חשבון תועלת. איזה תועלת יש לו? אם האבא כבר זקן, ואתה עכשיו מחזיר לו כאילו, אתה מכבד אותו, אתה דואג לו לכל חסרונותיו, איזה אינטרס יש לך עכשיו? אישי. לא לטובת האבא אתה עושה. לטובה אישית. איזה טובה יש לו? בדיוק. שהוא מחנך את הבן שלו, כשאני אהיה זקן, תעשה כמו שעשיתי לאבא שלי. זאת אומרת, האינטרס. לא מכבד את אבא ולא שום דבר. יש פה אינטרס. כשאני אהיה זקן, אתה תכבד אותי. כמו שאני שמעתי בקול אבי, ואני עשיתי כל מה שאבי רוצה, כך אתה תעשה לי. זה חינוך אינטרסנטי. איפה אנחנו רואים שבאמת זה הצליח החינוך שלו? איפה אנחנו רואים שהצליח החינוך שלו? אצל אליפז. הוא שולח את אליפז לרצוח את יעקב. הוא הולך לרצוח משום כיבוד אב ואם. אז יעקב אומר לו, לא תרצח, זה אסור. שבע מצוות בני נוח, לא תרצח, אתה למדת בישיבה. איך אתה עושה כזה דבר? אתה למדת אצל סבא, אצל יצחק, בישיבה. איך אתה רוצה להרוג אותי? אז הוא אומר לו, ומה אעשה לכיבוד אביי? ומה אעשה לכיבוד אביי? זאת אומרת, הוא חינך אותו טוב, כיבוד אביי, מה שאבא אומר עושים, אפילו להרוג. זה נקרא כיבוד אביהם. להיות רוצח זה כיבוד אביהם. זה היה החינוך של עשיו. יוצא שההסכם הזה, שאהבו זה את זה, ואהבו את הגזל, ואהבו את הזימה, וכל זה שאמר, וציווה כנען את בניו, ההסכם הזה, המהות שלו, לתת אחד לשני לשם קבלה. לא באמת אהבה אמיתית, חסד, הכרת הטוב. זה אינטרס. זה אהבת הזולת לשם אהבת עצמו, כדרך אלה שנוטלים רק. וכמובן שדבר שהמטרה היא הנאה עצמית, וואו, עושים את זה יותר בהתלהבות. לכן
הוא עשה את זה בשיא הדקדוק, עד שרבן שמעון בן גמליאל, אני לא עשיתי אחוז ממה שעשה עשיו. הוא עשה עם כוונות שליליות, אבל הוא עשה כיבוד אב ואם. אני לא עשיתי אחוז, אבל הוא עשה את זה עם כוונות שליליות. זאת אומרת, אדם שעושה את זה לאינטרס שלו, וואה, איך הוא מתלהב לעשות, ומדקדק ומחפש תחבולות שונות לשכלל את העסק המכניס הזה. ככה בן ילמד, תראה איזה דקדוקים, עד כמה אתה צריך לשמור על כיבוד אב ואם שלי. כן, גם אם אני אשלח אותך לרצוח, אתה עושה את זה בחשק, בריצה, בשמחה, כאילו אתה, מה זה, מציל נפושס. עד כדי כך הגיעו הדברים שעשיו שימש לפני אביו בבגדים חמודות של אדם הראשון שגזל אותם מנמרוד אחרי שהרג אותו. לאדם הראשון היו בגדי החמודות, ואחר כך הם עברו לנמרוד, הוא הרג את נמרוד וגזל אותם ממנו, והיה משמש בהם את אביו. כל פעם שאבא קורא לו, הוא הולך למלתחה להחליף בגדים, לובש את בגדי החמודות, נכנס. אחרי כמה דקות הוא קורא לו עוד פעם, נכנס להחלפות וכו' וכו'. בדקדוק, פש, כל הכבוד. אז כל זה הוא עשה כדי לקבל טובות הוא בעצמו, כדי להמריץ את האחרים לעשות כמוהו, כדוגמת אות הצטיינות שנותנים לזה ששרת את האומה בנאמנות. ככה זה, עובד מצטיין אחרי 28 שנה, כן, תעודה עם 30 שקל. גם הכרת הטוב הזה שהייתה לו, כולה הייתה רק נטילה. הוא לא הכיר טובה לאבא ולא כלום, הוא דאג לדור הבא, שהדור הבא יכבד אותו כמו שהוא כיבד את אביו. פשוט אינטרס. זה הכל. כי איך זה יכול ללכת? אם יש לך הכרת הטוב, אז איך אתה רוצח אנשים? איך אתה אונס? איך אתה עושה דברים כאלה? איך יכול להיות מידות כאלה מגונות מושחתות בקצה האחד, ושיא השיאים של כיבוד אב ואם? לא היה בן אדם שכיבד את אביו בעולם כמו עשיו. לא, זה נובע מאותו מקום. מאותו מקום בדיוק. מאינטרסים. אינטרסים בלבד. לא כיבוד אב ואם אמיתי. הרי הוא מייחל. יקרבו ימי אבל אביו, הרגה את אחי יעקב. אז הוא כבר מצפה מתי אבא ימות שאני אוכל כבר לנקום ממנו. מתי אבא ימות? הוא מפריע לי. כל זמן שאבא חי, זה יקלקל את החינוך שלי לבן. אז אני צריך שאבא ימות בשביל שאני אוכל להרוג את אחי. רשע מרושע. איך הוא מדבר לאבא? איך הוא מדבר לאבא? זהו. זה עשיו רבותיי. וזו השאלה שאלנו בהתחלה. איך אפשר להסביר שיש לעתים אנשים שמכבדים את האבא והאימא ובעצם ניתקו את כל הקשר שלהם ליהדות, עול מלכות שמיים, לא מקיימים מצוות בן אדם לחברו, אין להם הכרת הטוב לאף אחד, אז איך זה הם דואגים? הם שמעו כנראה שאבא אמר להם כשהיו קטנים, מה שאתה עושה לי יעשו לך בניך. אז הוא אמר, זה ככה, אז אני אעשה טוב לאבא, הוא יעשה לי טוב גם כן. רבי חנני אומר, רגע שאומר, עושה עוד ושמור רחוק זכור את ישראל, נפי כוח, ירמור המטרה ושמור. שנה אמור, אדם רחוק אסלמה, עושה, לא יחיל תורו, יחיל.